לשנה טובה. כתבה ריקי זקן. השנה נצעד בראש ולא נזחל כמו זנב מאחור. כי אנחנו אלופים, זקופים ולא כפופים. שמחים כמו קופים, כמו דבורה, מאופפים, דבש, אוספים. שיהיה מתוק ונחמד לכל אחד. לא נריב, לא נצעק, לא נשבור את הכלים, לא נפנה את הגב, כי אנחנו חברים ולזו עוזרים. ניתן יד וחטף, נציע לכל אחד, לחבורה, להצטרף, כי להוסיף חבר, תמיד, זה כיף. השנה נסלח, דף חדש נפתח, את הכף נשלח. כי אנחנו לא שומרים, אנחנו משחררים. השנה נצעד עם הרוח, נדלג בין אבקנים ונצחק לעננים. נחמם ונקרר במינונים הנכונים. ותהיה לנו שנה טובה של אהבה.